שלום לכם צופי הידברות היקרים, אנחנו בעוד תוכנית מרתקת של מקובל עלינו. הפעם נשוחח עם הרב המקובל, הרב יצחק בצרי, על שכבות הנפש והכוחות המיוחדים לאדם. כמו כן נארח את אסף שפר, אז אם אתם מוכנים, אנחנו מתחילים. שלום כבוד הרב. שלום וברכה ניר, שלום וברכה גם לכל הצופים היקרים. כשאתה אומר אני, למה אתה מתכוון? לפי הקבלה, האני שלנו מורכב מיחידות שונות, כשלכל אחת אפיון משלה ותפקיד אחר לחלוטין. אז ממה מורכבת נפש האדם, ואיך זה יעזור לנו להפוך להיות אנשים טובים יותר? איתנו באולפן המקובל הרב יצחק בצרי, שלום שוב לכבוד הרב. שלום וברכה. ממה מורכבת נפש האדם? שאלה שפותח הארי הקדוש בספר שער הגלגולים את הנושא הזה. הוא כותב כך, הנפש של האדם מורכבת מחמישה חלקים, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. הנפש האדם מקבל כשהוא נולד. עד גיל 13 הוא מתהלך עם הנפש. כשהוא זוכה, הוא מקבל בגיל 13 את הרוח, שזה ביום הבר מצווה, צריך מאוד מאוד להתפלל הילד כדי לזכות לרוח של נשמה גבוהה, מקבל עוד חלק גדול של נשמה. וזה מאוד חשוב באותו יום להתקדש ולהתאר. אחר כך, הוא ממשיך עד גיל 20, הוא מקבל חלקים, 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 שזה מוכין דאבא, מוכין דאמא, מי שיודע, כל המוכין הילד מקבל, הבחור הזה, שהוא מבגר, בגיל 20 הוא מסיים לקבל את המוכין. הוא מסיים לקבל את זה, ואז זה כמו שנגיד, דוגמה, כן. מחשב, יש לו כמות של מוח, וזה הכמות שיש לו. אחרי זה אתה מכניס יותר דברים, כבר לא יכול להיכנס במוח יותר. זה הזיכרון גם שלו. גם עד גיל 20, הילד מקבל את הכמות של המוחין שלו. אנחנו מדברים על נפש, רוח. מה זה בעצם רוח? זה עוד אור לנשמה. זה עוד תוספת לנשמה. זה לא דבר שאתה יכול להגדיר אותו בעיניים שלנו. אבל יש הגדרה. כמו שיש עילה. אז היום גילו שאפשר לצלם עילה. מה זה העילה? זה למעשה החלק היחידה. זה, אתה נכון, לא נגיד שזה, זה חלק החיה. היחידה היא מאוד מאוד מקיפה אותנו, שאי אפשר אפילו להגיע לצלם אותה. אבל בחיה אפשר לצלם. ואתה רואה משהו אחד מאוד מדהים. האם שלוקחים במחשב ומצלמים בן אדם, אתה רואה את העילה שלו. ואתה גם רואה את השינוי של הצבע של העילה. למשל, אם הוא אדם מניח תפילין, אז הצבע של העילה היא שונה. אבל הוא מקבל יותר אור לנשמה שלו, התפילין שנמצאים על הראש, הם נותנים מוחין לאדם, מכניסים אור לנשמה. והעובדה היא שאדם שהוא בקדושה, עם תפילין ובלי תפילין, אותו אור יהיה. אדם שהוא קצת לא קדוש, אז הקדושה של התפילין מוסיפה לו. זה מאוד מדהים. אתה פשוט לוקח את זה, ואתה יכול לדעת גם מה הדרגה של הקדושה היום בכוח המדע. היום שאתה מדבר על נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, מקיפים וצלמים, דברים שמאוד לכאורה נראים שהם לא נתפסים. היום המדע כל כך הפשיט את זה שכל אחד יכול להבין את המושגים של בקבלה עד כמה שאפשר. זה מניח תפילין וזה מניח תפילין, על זה אפשר לראות הילה אחרת ועל זה הילה אחרת. ממש ככה, זה לא יאומן, זה לא יאומן. אנחנו נעשו פעם תחרות, חמורים, ינחה לזב לא פיך, אבל ראינו את הדברים, זה פשוט היה פלא פלאות, ממש לראות. העילה זה חלק מהנפש, חלק שקשור לנשמה, מאיפה זה בא, בעצם מה המקור שלו? זה חלק מהנשמה שלנו, חלקים חלקים, שעוברים אנחנו לא, לא יכולים אנחנו, בעיניים הבשריות שלנו, להבחן ביניהם. אבל האנשים הקדושים, הארי הקדוש וגדולי המקובלים הקדושים, יכולים להבחן ולהגיד כמה אדם שלך. אני אתן לך עוד דבר. כן. נוסיף עוד משהו. יש אנשים שיכולים לראות על המצח את האותיות של האדם. באותיות יש שלוש שורות של אותיות על המצח. יש אותיות קטנות, שזה החלקים של הנפש. יש אותיות יותר בינוניות, זה של הרוח. מי שתיקן גם את הנשמה, יש לו כבר שלוש שורות. איזה אותיות הרב מדבר? אותיות? זה אותיות, לא אותיות שאנחנו מכירים, כן. האותיות הכתב של הסופרים, זה נקרא אותיות... כתב אשורית, לא. כתב עברי קדמון. אז מה בעצם כתוב לאדם על המצח? כל האותיות, כל ה-22 אותיות, וכשהוא עושה מצווה, מאיר אותו אות. למשל, הוא עושה צדקה, אות צדיק מאירה. חס ושלום להפך, אם אתה עושה עבירה,
מתחבא אותו אות, נהיה מחשיכה אותו אות. כשהאלצ'יך הקדוש בא אצל הארי הקדוש, אז אמר לו שהוא רואה שיש לו אות ג' חשוכה קצת. כבודו אולי גזל. הוא אמר, אני גזול משהו? לך תבדוק. לך תבדוק. הוא פשוט אסף את כל העובדים שלו במפעל שלו, היה לו מפעל של בגדים, והוא שאל אם מישהו גזלתי אותו פה, מישהו משהו במשכורת. אישה אחת לפתע אמרה, כן, לי מגיע עוד כסף. היא ניגשה לשולחן ולקחה עוד כסף. אמרה, למה מגיע לך יותר כסף? לא שילמתי לה? הוא אומר, שילמת לי כמו כולם. אבל אני עושה עבודה כפולה מכולם. כולם עושים רק חצי מהעבודה שאני עושה. אני, הספק שלי מאוד מהיר, אז אני מרגישה שמגיע לי הרבה יותר. הוא חזר חזרה לארי הקדוש, והארי הקדוש אמר לו, עכשיו תיקנת את האות ג'. אז אני מבין מהרב שרק גדולי המקובלים יכולים לראות באמת את האותיות האלה ולדעת מה בעצם האדם צריך לתקן. זאת אומרת, איזו אות נוגעת לאיזו עבירה. כן. היו פעם בישיבות המקובלים, בישיבות המקובלים בית אל, דאז, לא היו מקבלים מקובל שלא יודע לקרוא על האותיות במצח. היה צריך, כתורי הרבה בתארת העיניים, בקדושה, האדם היה זוכה לראות את האותיות על המצח של האדם, כדי לדעת גם את החלקים, לדעת. אנחנו לומדים קבלה, ואנחנו חייבים גם להתקדם ברוחניות. צריך לדעת משהו אחד. קבלה זה לא עוד איזה ספר לימודי. כל התורה כולה זה לא ספר לימודי. אנחנו לומדים על מנת ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. ואדם צריך כל מה להגיע לדרגות ולהבין ולהסכים. ותפקידו של האדם בעולמו זה לזכות לתקן. אתה לומד את זה בשביל להבין מה אתה צריך לתקן. איך אתה צריך להתקדם, איך אתה צריך להצליח. רשות הרב, אנחנו נעבור לשמוע שיר של אסף שפר, שנקרא "אתה מקשיב לי". אז נשמע אותו, ומיד לאחר מכן נמשיך. אסף, בבקשה. לפעמים שקצת קשה לי, אני יודע שאתה תמיד איתי. ולפעמים שקצת כואב לי, אני מרגיש איך שאתה שוב מרפא אותי. ולא נופל בדעתי, לא אפול אפילו לרגע. אמשיך לחיות בתמימותי, אתה הכוח שמוביל אותי. כשאני מרגיש לבד, תמיד חושב עליך. אתה גדול, אתה אחד, אתה מקשיב לי. כשאני מרגיש לבד, תמיד חושב עליך. אתה גדול, אתה אחד, אתה מקשיב לי. עוד יום חלף לו כמו הרוח, אני יושב לי וחושב על החיים. מה שעבר אתה יודע, וגם אני מרגיש עמוק, עמוק בפנים. ולא נופל בדעתי, לא אפול אפילו לרגע. אמשיך לחיות בתמימותי, אתה הכוח שמוביל אותי. כשאני מרגיש לבד, תמיד חושב עליך. אתה גדול, אתה אחד, אתה מקשיב לי. כשאני מרגיש לבד, תמיד חושב עליך. אתה גדול, אתה אחד, אתה מקשיב לי. כשאני מרגיש לבד, תמיד חושב עליך. אתה גדול, אתה אחד, אתה מקשיב לי.
כשאני מרגיש לבד, תמיד חושב עליך. אתה גדול, אתה אחד, אתה מקשיב לי. אסף, שיר מדהים, איזה יופי של ביצוע ויופי של מילים. תודה רבה לכם. שיר מיוחד במינו, תודה רבה לך, אנחנו עוד נשוב אליך, אבל בינתיים הרב אני רוצה להמשיך בנושא נוסף. לאדם יש חוכמה, יש יצירה, ברוך השם הקדוש ברוך הוא חנן אותו. האם זה קשור, המקור של זה יותר נכון, בנפש? ואם זה בנפש, אז באיזה חלקים של הנפש? ודאי שזה בחלק של הנפש. וכל הפעולות שהאדם עושה זה בחלק של הנפש. הפעולות של העולם הזה, אבל הוא יכול להגביר את זה ולהגיע לרוח ולנשמה ולחיה וליחידה. באמת, פה אני באמת רוצה לחזור למה שדיברנו לפני השיר. באמת, מאיפה בא כל דבר? יש שמות קודש, בן, סג, מה? כל השמות הקודש האלו, כל חלק זה שייך לו, כמו שלוקח י' כו' כ' וקוץ היוד. כל החלקים האלה זה חלקים של חלקים שאנחנו מקבלים. וכמובן שתמיד האורות העליונים משפיעים למטה על הנפש, כדי ליצור, לייצר, לעשות, והצדיקים, שמשל שהיו מציירים, והיה מציירים בהשבעת הקולמוס. הם היו מחזיקים את הקולמוס, וזה היה לבד נכתב. יש דבר כזה? היו צדיקים, רבי עקיבא כתוב עליו, שהוא היה יכול בהשבעת הקולמוס לכתוב חידושי תורה, לחדש, לפקח. זאת אומרת, יש דברים כאלו שאפשר לפעול. בכוח הקדושה של האדם, הדרגה של האדם, אפשר לפעול. אנחנו כמובן שהיום לא משביעים ולא כלום, אבל יש דברים כאלו שמופיע בספרי הקבלה. השבעת הקולמוס, לפי מה שאני מבין מהרב, זאת קבלה מעשית שהיום לא עושים אותה, נכון? כן. אני רוצה שאלה נוספת דווקא בעניין הזה של הנפש, החלקים בנפש, המוח והלב. ישנו עבר בגוף האדם שיותר קשור לנפש, או בכלל כל גוף האדם קשור לנפש? אבל המוח והלב, אני מניח שיש להם חלקים, הם חלקים יוצא דופן. כן, ברור שכל מקום שזרימת הדם, אתה מדבר על הנפש הבימית שלנו, כן. ודאי שזרימת הדם זה הלב והמוח, אבל ודאי שהמחשבות שלנו הם המקומות הכי גבוהים, שאנחנו יכולים כדי לקשר את הנשמה שלנו עם האור העליון. צריך לדעת, כתוב בספרי הקבלה, בספר מבוא שערים, זה הספר האחרון שנכתב, המהדורה האחרונה של הארי הקדוש. הוא כותב שכדי להתחבר לאלוקים, צריכים כל הזמן להתחבר לאור האלוקי, וכמה שיותר להתחבר לאור האלוקי, ככה האור האלוקי יתחבר אלינו, וזה כל תפקידו של האדם. השאר הדברים זה טכניקות איך לעבור את העולם. איך מתחברים לעצמם? הרב הזכיר התחברות לאור, איך מתחברים לאור? השתוקקות לאור זה על ידי דבקות בהשם, על ידי לעזוב את החומר, ללמוד יותר תורה, יותר לקרוא כל אות בתורה, זה אורות רוחניים. זה נראה לנו דברים, אבל זה דברים רוחניים שדבר אלוקים. כל עוד שאנחנו מוצאים, אנחנו מתחברים יותר לאור האלוקי, כמה שאנחנו יותר לומדים תורה, כמה שיותר מקיים מצוות. והעיקר שנחשוב באמת איך להתחבר אליו, איך להרגיש את החיבור אליו, שכל דבר ודבר שאתה עושה, שתדע שאתה עושה לכבוד הקדוש ברוך הוא, אתה מתחבר לבורא עולם, אתה עושה את זה, אתה מתחבר אליו. ברגע שאתה מתחבר אליו, הוא מתחבר אליך, אתה מקווה עכשיו שאלוקים מתחבר אליך, אז אתה נפס, נכנס לתוך העניין. מה עושה בעצם את הבחירה בין טוב לרע? זה קשור לנפש? הנפש יש לה סוג של דחיפה כדי כן לעשות את הטוב או הרע? יש יצר טוב, כן. ויצר הרע. האם היצר טוב והיצר הרע, אני אגדיר את זה יותר, הם חלק מאיתנו או לא חלק מאיתנו? דעת הארי הקדוש בספר עץ חיים, שער כף א', פרק א', כותב הארי הקדוש, תדע לך שהיצר טוב והיצר הרע זה מלאכים שלא קשורים לבן אדם, בכלל לא קשורים לבן אדם. ולכן, היצר הרע נכנס באדם ביום הולדו, אבל זה מלאך שנכנס בו וזה לא חלק ממנו. ולכן אתה רואה שיהודי שנולד, הוא עושה מצוות מעשים טובים, אבל יש לו יצר רע וזה לא מפריע לו. אם היה לו רק יצר הרע, אז זה צריך להפריע אותו. אבל זה לא חלק ממנו. והיצר טוב, הוא בא בגיל 13, ולמה? כי אז מתחיל גיל הבשלות והבגרות, ומגיעים הניסיונות הקשים של הבגרות, ואז האדם לבד לא יכול להתמודד עם היצר הרע, עם הנשמה שלו, ואז הוא צריך כוח עליון שיבוא לעזור לו, ואז הוא מקבל יצר טוב. זה דעת הארי הקדוש. בבלטניה, הוא קצת בייר את זה אחרת, הוא טען שזה גם חלקים מהאדם.
אבל אנחנו סוברים שיטת הארי הקדוש, שזאת השיטה המקובלת עלינו, שהיצר טוב ויצר רע זה שני חלקים נפרדים, והנפש של האדם נמצאת בתוכו, והיא, איך שהיא באה לעולם, מה שיצרו את ההורים שלו. אני רוצה פשוט, אז אני מנסה להבין, מה בעצם החטא שלנו, שאנחנו לא מסלקים את היצר הרע? שאנחנו לא מגבירים את היצר הטוב, שאנחנו לא עובדים על האני שבתוכנו. להיות האני שבתוכנו, להבין שיש מלאך רע ויש מלאך טוב, ועל כוחו של מלאך רע יענה אמן, ברגע שאנחנו נהיה טובים. כתוב בתלמוד שרבי מאיר נכנס לזה בית שראה שמחלוקת בערב שבת, הוא עשה שלום בית. ושוב שבת שנייה הוא גם עשה שלום בית. שבת השלישית הוא שמע את המלאך הרע אומר על כוחו אמן, על כל מה שברוך השם נהפך הבית הזה לטובה. אנחנו צריכים לדעת שזה לא חלק מאיתנו, כל הבעיה היא שאנשים חושבים שהיצר רע זה חלק מאיתם, והיצר טוב זה חלק מאיתם, ואז הם כל הזמן אומרים, אני יכול לעשות, יש לי יותר יצר רע, הוא יותר זקן, יותר כסף. תבין שזה לא חלק ממך, זה דבר שהוא הכי רע, הכי שונא שלך, הוא בא להפריע אותך. ברגע שתבין שזה לא חלק ממך, אז אתה תוכל לעבוד על עצמך ותקן את עצמך. אבל ברגע שאדם מרגיש, מה אני יכול לעשות, יש לי יצר רע, אני בנוי עם תאוות, אני בנוי עם יצרים, אז יש לו טעות. בגלל שהוא חושב שזה חלק ממנו, אבל אם הוא ילמד את העץ חיים, את כתבי הארי, הוא יבין שזה בכלל לא חלקים ממנו. אדרבה, אני באתי פה עכשיו זה לפי לתת הגישה, סוד, כן. סוד הכי גדול בשבילכם. תדעו לכם, אתם לא חלקים מהעץ הרע, אתם לא חלק מזה. העץ הרע זה סתם מלאך שמפריע לכם, תצאו אותו ממכם, סלקו את זה. תתמקדו בתורה, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. אני חייב להבין רק מהרב, אז בעצם מה זה האדם? אין לו לא יצר הרע, לא יצר הטוב, זאת אומרת, סוג של חלל ריק בעצם? לא, יש לו את הנשמה שלו, את הנפש שלו, את ההחלטה שלו ללמוד. אז מה שאני מבין מהרב, שמה שאנחנו צריכים לעשות זה לגייס את כל הכוחות כדי להגביר את הטוב, ממילא גם היצר הרע יתנתק מאיתנו. בוודאי, היצר הרע לא יכול למצוא מקום, במקום שהוא בקדושה, מקום שהוא בטהרה, הוא לא יכול למצוא את מקומו שם, הוא פשוט מתנתק ועוזב. ברגע שאדם, כל מה שהיצר הרע נמצא במקום שליבו פנוי מחוכמה, שאדם הראש שלו לא שקוע בחוכמה, לא שקוע ביראה, לא קשור בתורה, אז בא אליו היצר הרע. וברגע שאדם מסלק אותו, בכלל לא חושב עליו. היה אחד מגדולי עולם, שהגת אריה, הוא העיד על עצמו, לפני פטירתו, שביקשו ממנו להגיד וידוי, כמו שכל אחד לפני שפטירתו. אז אמר, אין לי מה להגיד וידוי, אני עכשיו מאיים בזה תוספות, ועל הגמרא להבין סוגיה מסוימת. אמרו לו, נהו להגיד וידוי. הוא אמר, אני לא עשיתי אף פעם עבירה. אם תשאלו אותי למה לא עשיתי עבירה, כי מעולם לא היה לי זמן לחשוב על עבירות. כל הזמן הייתי שקוע בדברים טובים. תשקיעו את עצמכם בדברים טובים, לבד יסתלק היצר הרע. כל הבעיה שיש לנו זמן פנוי, ושימום, ובטלה, ואז האדם מחפש לעצמו יצרים, מפתם את עצמו בכל מיני דברים. אבל אם האדם ימלא את כל התוכן של החיים שלו, בעשייה טובה, בלימוד, בדברים טובים, אז לא יהיה לו מקום לרע להיכנס, כי זה לא חלק ממך. זה חלק שבכלל לא שייך לך, זה חלק חיצוני, זה לא שזה חלק ממך, מורכב ממך. אני רוצה, ברשות הרב, פסוק, יש פסוק שאומר, בהנפש החוטאת היא תמות, אבל הנפש החוטאת גם מאבדת הרבה מן הטוב. זה קשור, כשאדם חוטא, הוא מאבד משהו בנפש? כן. צערנו הרב, הנשמה שלו מתלכלכת, הנשמה שלו מאבדת מהתואר שלה, ויש חלקים שבורחים ממנו, באותה שעה שהוא חוטא, אבל יש חלקים שנופלים וצריכים הרבה זיכוך, וזה כואב מאוד לדבר על זה, שכמה אדם צריך להזדקך, כמה אדם צריך להתנקות כדי לנקות את זה. יש חלקים כאלו, שאירנו הרב, יש כזה מושג. איך מנקים את זה? סתם ככה, אם אנחנו כבר נוגעים בנקודה הזאת, יש דרך לנקות את הנפש, את החלקים שנפגמו כתוצאה מהעבירה? הרשש הקדוש כותב שיש שמות קודש שנפגמו בשעה שאדם חוטא, וצריך לתקן את הנשמות, את השמות קודש האלו. וזה מה שעושים תיקוני אבונות. לפי הרשע שתיקוני אבונות שעושים אותם בחודש אלול, אדם מכוון את השמות ואת הייחודים, בקרה זה המקובל שמכוון את השמות האלו, הוא מתקן, משלים חזרת תיקוני השמות הקודש האלו, ואז האדם יכול גם לא על ידי ייסורים, על ידי תיקון שהנשמה שלו ושמות הקודש חוזרים חזרה כל הדברים למקומם. זה מרתק. כשאדם נפטר, למשל, אנחנו יודעים שהנשמה עולה למעלה, כך מקובל. הנשמה עולה לעולם העליון. מה קורה עם שאר החלקים שהאדם קיבל, הרוח, הנפש? אם הוא זכה לחיה, אם הוא זכה עוד יותר. מאוד מדהים שהסבא, המקובל האלוקי, הבן איש חי הקדוש, בפירושו על התורה, אדרת אליהו, הוא כותב דבר מדהים.
הוא כותב שיש גן עדן עליון וגן עדן תחתון. מחולק לשניים. שניים. הנפש שלנו נשאכת על הקבר. הרב לדה גם חלקים מנהלים. הרוח עולה לגן עדן התחתון. גן עדן התחתון, הוא נמצא בעולם התחתון, בעולם שאנחנו נמצאים בו, עולם פשוט. שם נמצא גן עדן שאנחנו לא יודעים בדיוק את מקומו, אבל יש פתחים לגן עדן. יש פתחים, כמו שכתוב, שבמערת המכפלה זה הפתח של גן עדן, ואל הבקר רץ אברהם, ואל הקבר רץ אברהם, הוא רץ על הבקר והוא ראה את פתחו של גן עדן. הוא ראה את האדם הראשון, הוא ראה אותם, הוא רצה שם להיקבר פתחו של גן עדן, במערת המכפלה. גן עדן, אנחנו שם נמצאים, אבל יש גן עדן העליון, ששם זה רק מי שתיקן את הנשמה. וזה הרב בן ישחי הקדוש כותב, שחייב כדי לתקן את הנשמה, ללמוד את הקבלה. וואו. הוא אומר, אם האדם לא ילמד קבלה, הוא אומר, הוא יהיה בגדר של עופות. בגדר של עוף. עוף, בלשון של עוף. זאת אומרת, אדם שלמד קבלה, יוכל, אם הוא תיקן את עצמו, יוכל להגיע לגן עדן העליון, אבל אדם שלא למד קבלה לא בהכרח שיוכל להגיע? לא בהכרח. וקובע השם יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים. יהיו גם עופות. אבל יש עוד דרגה יותר גבוהה. דברים שמאוד מאוד דקים. אבל יש אנשים שתקנו את זה אולי בגלגול קודם, שזה כל אחד מאיתנו חייב ללמוד את כל פרדס התורה. כל פרדס התורה חייב ללמוד כדי להתקן ולא לחזור בגלגול, ולזכות להיות מושלם, להיות אדם מושלם, אדם מתוקן. אני חושב על זה, הנשמה הרי נמצאת למעלה בעולם אינסוף, בעולם העליון. יש לה בכלל זכות, היא סופגת את כל הטוב בסופו של דבר, יש לה זכות לבקש לא לרדת לעולם הזה? כתוב בזוהר המשפטים שהנשמה לא רוצה. ויש ציטטה של הזוהר הקדוש, שאני אצטט אותה, הבאתי פה את הציטטה, זה ממש חשוב לנו להקריא את לשון הזוהר הקדוש. אני אומר תמיד, שאתה מקריא את הזוהר עצמו, את הלשון שלו, אז אני אקריא את זה רק בלשון הקודש, כדי שהצופים יוכלו להגיד את זה, לשמוע את זה. בשעה שהגיע הזמנה לרדת לעולם, קורא הקדוש ברוך הוא לנשמה ההיא, אמר לה, לכי בואי במקום פלוני, בגוף פלוני, ישיבה לפניו, ריבון העולם, די לי בעולם הזה שאני יושבת בו, ולא אלך לעולם אחר, שיעבדו בי ויהיה מלוכלכת ביניהם. אמר לה הקדוש ברוך הוא, מיום שנבראת, על זה נבראת, להיות בעולם ההוא בגוף, כיוון שהנשמה רואה כך, יורדת בעל כוחה ונכנסת שם בגוף. זוהר פרשת המשפטים, זה ממש מעניין לקרוא את הזוהר סבת המשפטים. סבא שלי חיבר על זה, ביור שלם הכל על סבת המשפטים. כל עולם הנשמות, איך לזכות, איך לרדת. ולהבין את זה, ולהסתכל על זה. הרב, אפשר להרחיב בעניין הזה ממש בלי סוף, אבל תוכניתנו הגיעה לסיומה. אבל מי שמעוניין להעמיק יותר בעניינים האלה, יכול להזמין את הרב המקובל, הרב יצחק בצרי, לשיעור ברכת הבית או שיעור בבתי כנסת, וכל זה כמובן ללא תשלום. אז תודה רבה למקובל הרב יצחק בצרי, תודה רבה שהרב נאות והגיע לכאן לאולפן. תודה גם לכם, בשמחה בעזרת השם, ושברו עולם ייתן לכל הצופים, כל משאלות לבכם, לטובה ולברכה, חיים ארוכים, טובים ותוקנים. אמן. אז שוב תודה רבה לכבוד הרב שהחכמנו מאוד בעניין הזה. תודה רבה לאסף שפר שהנעים לנו עם השירים היפים ואיתו גם נחתום. תודה לנגן האוד אלי מויאל שכל כך נהננו מהניגונים שברקע. אנחנו נשוב ונתראה בעזרת השם בתוכנית הבאה, אבל לא נסיים. לפני שנשמע את אסף שפר בשיר "עופה אשכונה". בבקשה, אסף. אשכונה והרחיקה לדוד במדבר הלינה ואולי אמצע דוד אהופה אשכונה והרחיקה לדוד במדבר הלינה ואולי אמצע דוד נשק אהבתו בליבי בוערה נשק אהבתו בליבי בוערה מיום פרידתו נפשי עליי מרה אהופה אשכונה
כאן עדות במדבר הלינה ואולי אמצע דוד העוף האש קונה והכי כאן עדות במדבר הלינה ואולי אמצע דוד ידיד מני ברח הלך עזב אני ידיד מני ברח הלך עזב אני איזו דרך ערך ואין לך גם אני העוף האש קונה והכי כאן עדות במדבר הלינה ואולי אמצע דוד העוף האש קונה והכי כאן עדות במדבר הלינה ואולי אמצע דוד עיקר פזורים חסוך זה רוחה לעיקר פזורים קלה קצי שחה ודגלך הרם העוף האש קונה והכי כאן עדון במדבר הלינה ואולי אמצע דוד העוף האש קונה כאן עדות במדבר הלינה ואולי אמצע דוד לא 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 היי והכי כאן עדות במדבר הלינה ואולי אמצע דוד יש קונה והכי כאן עדות